בווידאו הזה אני אציג מספר טיפים שכולם צריכים לדעת על AirPods Pro. שבוע שעבר העליתי וידאו שמדבר על התאמה אישית של הגדרות ב-AirPods דור 1 ו-2, ועכשיו אני אדבר על הפרו. אז לפני שנתחיל, כמובן, אשמח אם תעקבו אחרי הערוץ כדי לקבל התראות לכל וידאו חדש שאני מעלה, וכמובן לא לשכוח להיכנס לקבוצה של טיפים למשתמשי אפל בפייסבוק, שם תוכלו לעלות פוסט על כל שאלה שקשורה לאפל, ויש הרבה משתמשים שישמחו לעזור. אז בואו נתחיל. כמו שאתם יודעים, האיירפודס פרו מוסיף תמיכה לביטול רעשים, ויש מספר דרכים להפעיל את זה. ראשית, ניתן להפעיל את ביטול רעשים על ידי כניסה להגדרות, בלוטוס, ושם ללחוץ על אייקון המידע, שמוצע כהאות I. בתפריט שיפתח, ניתן לראות את שם איירפודס, למי שרוצה להחליף את השם, או להגדיר מה יקרה כאשר אתם לוחצים על האיירפוד שמאל או ימין, בדיוק כמו בדור 1 ו-2. וכמובן, הפחתת רעש. יש אפשרות להדליק, לכבות, או לאפשר חדירה של רעשי רקע בתפריט הזה. קל ופשוט. וכמובן ניתן להדליק ולכבות את ביטול הרעשים גם על ידי כניסה למרכז הבקרה, ושם ללחוץ בלי לעזוב מספר שניות על מתג הקול, לוודא שהאוזנייה עליכם, ויופיע תפריט שמאפשר לכם לכבות ולהדליק את הפיצ'ר. בנוסף, האיירפודס פרו מאפשר לכם לבדוק איזה גודל של קצוות אוזנייה מתאימים לכם בשביל לקבל התאימה מקסימלית. בחלון הגדרות המכשיר, לחצו על בדיקת התאמת הקצוות, תעקבו אחר ההנחיות בכלי הזה, כדי לדעת איזה גודל הכי מתאים לאוזניים שלכם. בנוסף, ניתן לאפשר ביטול רעשים גם כאשר אתם משתמשים באוזניה אחת. וכדי לעשות את זה, כנסו להגדרות, נגישות, AirPods, ואפילו את צמצם רעשים עם AirPod 1. ולבסוף, עוד טיפ קטן, ניתן לראות את חיי הסוללה של קייס הטעינה בלחיצה מהירה עליו. משתמשים ב-AirPods Pro? אני אשמח לשמוע בתגובות. עד הווידאו הבא.